כשהגעתי לכאן הרגשתי מאוד חלשה, מאוד חולה. הגוף שלי היה מאוד רפוס בגלל הגיל שלי, שאני עוד מעט 50. חיפשתי המון מקומות כדי להתחבר ושיגרמו לי להתמכר לספורט, לא מצאתי עד שהגעתי אלייך. אני חושבת שאני בתהליך טוב, אני מרגישה שינוי, הגוף שלי חזק. ואנחנו רואות תוצאות. מלא. הרבה זמן רציתי ללכת למכון כושר כי אני 2.5 אחרי לידה, וחיפשתי ושום מקום לא תפס אותי כמו המקום הזה. המקום הזה מושלם, כיף לבוא לפה, יש אנרגיות טובות, מקבלים יחס אישי מנועה מהממת. לפני שהצטרפתי הרגשתי שאני כל הזמן עייפה, אין לי כוח לכלום, ואחרי אני מרגישה אחרת, יש לי אנרגיות, אני מרגישה טוב עם הגוף שלי. הרבה אנרגיות, הרבה צחוקים, הרבה ריקודים, ואלה נועה מהממת. אני ממש רואה את התוצאות, בין אם זה שהתחתבתי מאוד, בין אם זה שירדתי קצת במשקל. כשהצטרפתי לכאן הרגשתי יותר חלשה, חסרת כוחות, ואחרי שהצטרפתי לפה יותר אנרגטית, ויש לי כוח לבוא לאימונים ולתת את כל כולי בשביל להגיע לתוצאות כמו שצריך, ורואים תוצאות. אני לפני כן קצת יותר עייפה, יותר חלשה, אחרי האימונים הרבה יותר אנרגטית, הרבה יותר חזקה בגוף. ניצה בחום, למי שמחפש מקום אישי, חם, אוהב, זה המקום. פה נהדר, הכל מתקתק, עובדים קשה ונהנים.